אנחנו על האי, כאן אנחנו מתחילים לראות את הים, אני לא הלכתי עד לקצה מכל הכיוונים. כמובן יש כאן גליישר קצר, סופר קצר, אבל גדול, שנופל מלמעלה, ועוד אחד, וכאן יש אייסברגס. שנפלו מהחברה האלה פה באזור, והרבה כאלה קטנטנים, וכאן יש משטח, שלוחה, לבנה, תאורה, נקייה, אין כאן סימנים, לא של פינגווינים, לא של אנשים, וזה הצד השני. אני מקווה שניתן יהיה לראות את זה בסרט, בצורה יפה, שמש מדהימה, זה רחוק יותר כבר. זהו, פה אנחנו, כאן, וכאן, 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 ועוד רואים ים. זהו, אבל כאן נגמר לראות את הים.